אני נורא נורא מצטערת, פשוט ככה, מסתוק שלי לא הניע בוקר, והייתי צריכה לבקש מבעלי שיקח אותי מאמר. ספיר, איפה אותה בית ספר שלך? בתיק. למה עם בתיק? ככה. תוציא אותה מהתיק. בשביל מה? תוציא את החולצת בית ספר מהתיק, בבקשה. אבל ענת. אני מבינה שהסמל עם העת של קרמים לא באופנה כל כך. תוציא אותה מהתיק, תצאי להחליף. וואו. יש לך זמן, קדימה. ענת. זה לא בית ספר אקסטרני דרך אגב, ספיר. ענת. לכל החושבות, לכל החושבות שזה בית ספר אקסטרני, זו טעות. ענת. תהיה החוצה. מה עשיתי? קח את הדברים שלך. קח את הדברים שלך ותצא החוצה. אבל לא עשיתי כלום. גל, תיקח את הדברים שלך ותצא החוצה. אבל מה עשיתי? זה לא מעניין אותי. תיקח את הדברים שלך, תצא החוצה. קח את הדברים שלך. מה לא עשיתי? גל, קח את הדברים שלך ותצא החוצה. חצוף. טופז? טופז? שלום. מה שלומך? אני מבינה שלא ישנת מספיק טוב בלילה. כן, הלכתי לישון מאוחר. מה אתה אומר? אתה כרגע בשיעור. זה שיעור, אתה רואה? ענת, אני יכול להיכנס? בבקשה. שמור על הפה שלך פעם הבאה. מישהו הכין שיעורי בית? אני עוברת לבדוק. קודקוד שומע, היא עולה עלינו. המשימה היא לצאת מהכיתה כמה שיותר מהר. קודקוד שומע, הוא מוכן לפעולה. ענת, אני רוצה לשתות. הרי בחוץ. ענת, איזה יפה אתה, מסתפר? שלום. צריכה בבקשה מסוק לבית ספר אורט קרמים? כן, פרטי. ליובלים. תודה, תודה.